השיחה של הדבר מלכוס הראשונה, שמה בעיקר הרבי עומד על הרמב״ם. השיחה הזאת הרבי מסביר את את העניין, את החשיבות של הציפייה והבקשה והאמונה למשיח, איך שזה על פי נגלה, על פי הלוכה. זה היסוד של השיחה הזאת. הרבי, אפשר להגיד, עושה פשוט מהפכה, ממש, גם על פי נגלה, על פי הלוכה, בכל העניין של האמונה בביאס המשיח. השיחה הזאת בעיקר עומד על הפרק הראשון של הלכות משיח. זאת אומרת, בהלכות משיח ברמב״ם ישנם שני פרקים, פרק י' א' ופרק י' ב'. כשלומדים את הפרק י' א' בהלכות משיח, זה נראה פרק מאוד יפה, מאוד מעניין, אבל יש שם הרבה פרטים שלא מבינים מה זה קשור עם הלוכה. כן? זה הגודל, מדרושים, פירושים, דברים מעניינים, סיפור דבורים, אבל אין פה עניין של הלוכה בפשטוס. והכלל בהלכות בספר הרמב״ם, שזה אחד מהכלולים היסודיים שהרבי לימד אותנו ברמב״ם, זה שהרמב״ם הוא ספר הלוכס, הרמב״ם הוא לא ספר הגודס. ומילא כל עניין ברמב״ם חייב להיות שיהיה לזה יסוד בהלוכה. ועל זה הרבי שואל שאלות כמעט על כל הלוכה בפרק י' בהלכות מלוכים. יש שם ריבוי פרוטים שהם לגמרי מיותרים. מיד בהתחלה שהרמב״ם מתחיל, המלך המושיח, חוסיד למויד ולחזר, כל מצוות תורה, מיד בהתחלת הרמב״ם, לגמרי מיותר. מה הרמב״ם כותב כל הפרוטים? זה נראה סתם סיפור דבורים. מה המלך המושיח הולך לעשות? זה א'. אחרי זה הרמב״ם מתחיל להביא פסוקים. אז הוא מביא פוסוק אחד, הוא מביא מהפוסוק שכתוב בתורה, ושוב השם אליקח ושבו שחו. חיירה מספיק, פוסוק אחד. לא, הוא מביא גם עוד פוסוק. נבוא אסבילו. למה לא מספיק פוסוק אחד? רוצה להגיד שמי שבן אדם שלא מאמין ולא מחכה למשיח, אז מה, הוא לא רק שהוא כופר בנביאים, הוא גם כופר במשה רבינו. בשביל זה מספיק פוסוק אחד. גם בעצם העניין, למה כל כך נהיגי על הרמב״ם להדגיש פה, בהלכות מלוכים, בהלכות מלך המשיח, שמי שהוא כופר במשיח, הוא לא מאמין בתורת משה. מה זה נגיע לפה? אתה יכול לשים את זה בהלכות יסודי התורה, כשמדברים, או בהלכות תשובה. אחרי זה בהלכות, איפה שהרמב״ם מביא את הדינים של אפיקורסים ומינים וכל הדברים האלה, אז תכתוב מה הגדר של מין, מי שלא מאמין במשיח. זה שהרמב״ם פה מדגיש ובעריכות, שלא רק שאתה כופר בנביאים, זה גם כופר במשה, למה זה נגיע פה בהלכות של דיני המשיח. ובנגיע לפוסק השני, זה עיקר הבעיה. כשאלת הרמב״ם מביא את הפוסק השני של נבוא אסבילום, לא רק שהוא מביא שזה כתוב, הוא מביא את זה בעריכות. הוא מביא שני משיחים, משיח בן דוד המלך ומלך המשיח, והוא מסביר איך שכל פסוק, החצי הראשון זה הולך על זה, חצי השני הולך על זה, חצי זה, חצי זה, וכך הוא מביא פסוק אחרי פסוק אחרי פסוק, מה זה כל הריחוס הזה? מיותר לגמרי, יכול, אם הוא צריך כבר להביא את הפסוק, שיביא רק מילה אחת, שגם בפרשת בילו מדבר על משיח. ואחרי זה יש את הראיה השלישית, מאורי מיקלוט. חירה, מה צריך את הראיה הזאת? מה זה מוסיף? ולא מביא את זה בהלוכה בפני עצמו. ואחרי זה הרבי ממשיך הלאה. מה הרמב״ם כותב אחרי זה? שמשיח לא צריך לעשות מויפסים, לא צריך לעשות זה. מה זה נגיע בעניין של יחס משיח? מה זה נגיע לכאן להגיד שמשיח לא צריך לעשות מויפסים, כן צריך לעשות מויפסים? ואפילו אם זה נגיע, מה הרמב״ם מסיים? כי המצווה ישראל, התורה, זה נצחיס, כי התורה, חוקי סאו ומצווה סאו, הם נצחים לא אילו. מה הקשר בין זה לזה שמשיח לא צריך לעשות מויפסים, כן צריך לעשות מויפסים? הקופוני, מה אנחנו רואים פה בשיחה? הרבי פשוט מפרק את הפרק הראשון של הרמב״ם, ולחייר כל הלוכה, כל הלוכה, כל הלוכה, אתה מסתכל על זה, והשקפה הראשונה, לא מובן מה הלוכה שבזה, מה הרמב״ם מביא את זה פה, מה נגיע, ולחייר יש פה כמה וכמה קושיות, הרבה קושיות בשיחה, אני רק אומר את הנקודות.
מה היסוד של השיחה? היסוד של השיחה, יסוד נפלא שהרבא בונה פה בשיחה הזאת, יסוד עצום, פשוט על פי ניגלה, אפילו מדברים לפעמים עם בני תירה, עם, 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 עם אנשים ש, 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 של, של הלוכה, yeah, זה פשוט ההגדרה העצומה בגדר ההלוכה, שהרבא מביא פה בשיחה, שזה היסוד שהרמב״ם בא ללמד אותנו מה הגדר ההלכתי שיהודי צריך על פי הלוכה לחכות לביאס המשיח. מה זה העניין? יהודי צריך לחכות למשיח. מה המטרה בזה? עד כדי כך רואים שזה באחד מעיקרי האמונה. בשיטה של הרמב״ם, הרמב״ם פוסק שזה אחד מי"ג עיקרים. מה העניין שביאס משיח זה כל כך חשוב, זה אחד מי"ג עיקרים, ומה בדיוק הגדר על פי הלוכה, במה אנחנו צריכים לחכות למשיח? וזה הרמב״ם מחדש פה, שהגדר של לחכות למשיח זה לא רק עניין שצריכים לדעת שיהיה שכר. בפשטוס, ברוב הספרים, ברוב המקומות, תשאל יהודי רגיל, למה צריכים להאמין במשיח? הוא יענה לך בפשטוס, מכיוון שצריך להיות שכר מצווה. אחד מהעניינים זה שכר ועונש. אז ממילא, מכיוון שאנחנו מובטחים שיהיה לנו שכר על כל העבודה, משיח יבוא, אז יהיה שכר על כל מה שעבדנו. קבול השכר. ועל דרך זה כל מיני דברים, חבייס, כן? שהנביאים הבטיחו, וזה כל מיני עניינים, כן? שבני ישראל יהיה להם שלום, ויהיה מנוחה, ויוכלו ללמוד תורה, ויוכלו... אבל הכל דברים יפים, והכל דברים אמיתיים. אבל יש פה גדר בהלוכה. הרמב״ם סובר, וזה הפסק דין פה ברמב״ם שמלמד אותנו, שמצד התירה, מצד גדר התירה, הלוחס התירה, רמב״ם בספר של הלוחס, הלוחס התירה זה שצריך להיות זמן שבו יוכלו לקיים את כל התירה כולו בשלימוס. מכיוון שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תירה שלימה, והתירה כולל כל תרייג מצווס, עם כל הפרטים והסניפים וכל פרוטי פרוטים. Yeah. והרי כדי שנוכל לקיים את כל התירה כולו, חייב להיות כמה וכמה תנאים. צריך שיהיה שולם בעולם, צריך שכל בני ישראל יהיו בארץ ישראל, כל היו בי שבותים, צריך שיהיה בי סמיקדוש, צריך שיהיה מצב של חירוס. Yeah. אם לא, אי אפשר לקיים חלק גדול של המצווס. בלי בית המקדוש אתה לא יכול לקיים כל הדינים של בית המקדוש. בלי שבני ישראל נמצאים בארץ ישראל אתה לא יכול לקיים כל מיני דינים של שמיטה ויובל ופדיון עבודים. יש ריבוי הלוחס. מתי היה פעם הראשונה שיהודים יכלו באמת לקיים תירו מצווס בשלימוס בהיסטוריה? זה היה בזמן של דוד המלך. רק בזמן דוד המלך התחיל תקופה חדשה אצל עם ישראל שיכלו לקיים תירה מצווה. בני ישראל קיבלו את התירה 500 שנים קודם. אבל את התירה קיבלו במדבר. אחרי זה הכנסו לארץ ישראל. אחרי זה היה מלחמות. ואחרי זה כבשו את ארץ ישראל, אבל עדיין לא היה בית המקדוש. היה משכן. עדיין לא היה מקום קבוע. Yeah. עדיין היה מלחומס, עדיין היה כל מיני בלגנים. אז ממילא אף פעם לא יכלו לקיים את התרייג מצווס באופן של תכליס השלימוס. רסיין, רק כשהגיע דוד המלך והוא כבש את כל המלוכים והוא עשה מנוחה וניצוח, רק אז יכלו לבנות את היסדס של בית המקדוש. דוד אחרי זה שלימי גמר את זה, ואז יכלו לקיים את התירו מצווס בתכליס השלימוס, הן מצד המצב של עם ישראל שהיו במנוחה ובשלימוס, י' בשבות עם עליו, כל יושבי עליו, הן מצד אומי ישראלום שכולם היו בטלים להם, והן מצד בית המקדוש, אז דוד התחיל לבנות את בית המקדוש, ואחרי זה גמר את השלימי, ואז היה את כל הלוחס התירו בשלימוס. מתי יהיה עוד הפעם שנוכל לחזור למצב הזה? זה כשמשיח יבוא. ולפי זה, זה מה שהרמב״ם אומר לנו פה. הרמב״ם הוא ספר הלוחס. זה הרי הרמב״ם, ספר הלוחס. הרמב״ם כותב את כל התרי"ג מצווס עם כל הפרוטי הלוחס. זה הגדר של הרמב״ם. אז מגיע הרמב״ם בסוף הספר שלו, כשהוא מחזיק בסוף הספר. זה גם כמתרץ למה הרמב״ם מביא את זה דווקא בסוף הספר. הלכות מלוכים, הרמב״ם שואל, חיירי למה הלכות מלוכים נמצא בסוף הספר? היה צריך להיות קודם. שלושה מצווס נצטבו ישראל בכניסוסם לאורץ. Yeah. אז יש את המצווה של מלחמת עמלק,
לימנוס להם מלך, זה חלק מהנבנס בית המקדוש. והרי בניין בית המקדוש, ההלכות האלה הרמב"ם כתב בספר אבוידה. וזה הוא כותב בסוף. אז עכשיו הרב, לפי הביור הזה, זה עבוד. הרמב"ם בא להסביר בסוף ספר היעד, כשאורזים בסוף הספר, הרמב"ם בא להגיד שיש את השלימות של כל קיום המצוות על ידי בני ישראל. מתי אנחנו נגיע לשלימות? יהודי צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה ומצוות על ידי משה רבינו, ואת התורה ומצוות האלו אנחנו צריכים לרצות לקיים אותם בתכלית השלימות. זה לא רק שמצד הקודש ברוך הוא, מצווס הם נצחים, התירוי נצחים, כי זה הרוצן של הקודש ברוך הוא. אלא עבוד הוא שגם מצד הבן אדם צריך לדעת שצריך להיות, שיבוא זמן, יהודי צריך להאמין, לחכות ולצפות, שיבוא זמן שאז אני אוכל לקיים את כל התייג מצווס בתכלס השלימוס. מתי אני אוכל לעשות את זה? כשמשיח יבוא. אז זה כבר היה פעם בהיסטוריה, בזמן של דוד המלך, אז היה פעם אחת באובר, וזה יקרה עוד הפעם בתכלס השלימוס כשמשיח יבוא. ולפי זה הרב מתרץ את כל השאלות, זה הבסיס. על פי זה הרב מסביר את כל הרמב״ם פה מובן באופן הכי נפלא, מסודר, כל פרט ברמב״ם פה זה מדויק, כי הכל קשור לעניין הזה. אז דבר ראשון, בוא נחזור להתחלת הרמב״ם. דבר ראשון אומר הרמב״ם, המלך המשיח עושה למועד ולהחזיר מלכות בית דוד ליושנו וחוזרים כל הדינים. זה לא סתם סיפור שהרמב״ם בא מספר לנו, אלא זה הגדר של משיח על פי הרמב״ם. לפי שיטת הרמב״ם, מהו הגדר של משיח? גדר של משיח זה שמלך המשיח עושה למועד ולהחזיר כנסת ישראל ליושנו. זה הגדר של משיח לפי שיטת הרמב״ם. שיבוא זמן ויהיה מלך המשיח, והוא הולך שיוכלו לקיים את כל התרי"ג מצוות. למדת עכשיו 14 ספרים של רמב״ם, ושם למדת הכל הלוכס מספר המדו ואבו וזמנים ונושים וקדושה וטהרה ואבידה וכו' וכו'. נזיק ריבוי הלוכס. מתי אני יכול לקיים את כל הלכות האלה בשלימות? זה יהיה מלך המשיח. וזה עצמו הגדר של משיח. ומכיוון שמשיח זה שלימות, קיום התורה והמצוות שיוכלו לקיים בשלימות, זה גוף הסיבה למה מי שאינו מאמין ואינו מחכה לביוסוי, הוא לא רק כופר בנביאים, הוא כופר בתורת משה. אבות שהוא כופר בתורת משה, זה לא רק בגלל שכתוב בחומש על משיח. בפשטו, זה הפשט ברמב"ם. למה הוא כיפה בתרס מישה? כי הרמב״ם כותב שמשיח זה חלק מהלוכה ברמב״ם. זה פוסק בתרס. כתוב בתרס ושוב השם הליקחו. לא, לפי אבות של הרב זה יותר עמוק. הוא כיפה במשה רבינו, זאת אומרת כי הוא לא מחכה לקיים את כל התרס מצווס. תרס מישה זה תרייג מצווס. כל הלוכס התרס. יהודי צריך לחכות שיגיע הזמן שהוא יוכל לקיים תרייג מצווס בשלימות. אם אתה לא מחכה לביוסי, לביוס, אז אתה כאילו שלא אכפת לך עניין של תרס מישה. זה אבות של תקיפה בתרס מישה לפי אבות פה. ועל זה הרמב״ם מביא פסוקים. עכשיו לפי זה הפסוקים זה לא רק פסוקים שהוא מביא ראי שבתרס מדובר על משיח. כמו ששאלנו קודם, אם הפסוקים זה רק ראיה שהתורה מדבר על משיח, אז הוא לא היה צריך להביא כל הפסוקים, היה יכול להביא פסוק אחד. לא, זה ראיה יותר בעומק. הראיה מהפסוקים שהוא מביא שהגדר של משיח קשור עם גדר של תורה ומצוות. ששלימות תורה ומצוות יהיה רק כשמשיח יגיע. הפסוק הראשון, ושוב השם אליקך ושבו זכור, זה קיבוץ גלויות. מה אנחנו יודעים קיבוץ גלויות? כל זמן של אין כל יושבי עולה, או לא כל בני ישראל נמצאים בארץ ישראל, אז יש הרבה מצוות שאי אפשר לקיים. כל המצוות ששמיטה ויובל שייך רק כשיושבי עולה. וככה זה הלוכה. ובמילא, מכיוון שבשוב השם הליקך ושבו זכור, שיהיה זמן של קיבוץ גלויות, כל היהודי שבותים, כל היהודים יחזרו לארץ ישראל. במילא יהיה שלימות קיום המצוות מצד זה שבני ישראל כולם באים בארץ ישראל. מה זה הפסוק השני? הפסוק השני מדבר בנגיעה למשיח. משיח מדבר בנגיעה למשיח בן דוד, משיח בן לשתי המשיחים. אז גם פה אבות, מה אבות?
ודווקא לפי זה מתורץ למה רמב"ם מביא את שתי המשיחים. מה אני הגיע פה לדבר שהיה פעם משיח? אז הרב אומר, בפשטוס התירוץ הוא, אחד מהתירוצים שהמפורשים מתרצים זה, על ידי זה שאתה יודע שכבר היה פעם אחד משיח אחד, זה יותר קל להבין שיהיה עוד משיח. זה הרב מסביר בהתחלה. היהודי יודע, משיח זה לא דבר שלא קרה אף פעם, כבר היה פעם. מיידה הווה, כבר היה פעם משיח, וממילא, אז כל שכה וקל וחיים, זה עושה לבן אדם יותר קל להאמין במשיח. ככה מפורשים אומרים. או גם כן להסביר שזה שתי חלקים, שזה התחיל אצל משיח בן דוד, זה גמר משיח. אבל לפי הביאור של הרב לא, זה קשור עם הגדר מה יהודי מצפה. יהודי צריך לדעת שכמו בזמן של משיח, של דוד המלך, שאז היה מצב שיכלו לקיים את כל התירו מצוות בשלימוס, כי היה בני ישראל במנוחה, בלי מלחמה, והיה מצב של בית המקדש וכולי, כל העניין הזה, אז על זה אני צריך לחכות למשיח. המשיח השני הוא אותו משיח על פי הלוכה כמו משיח הראשון. כמו שמשיח הראשון פעל שיוכלו לקיים את כל התייג מצוות בשלימוס, גם משיח השני יפעל אותו דבר. אז זה ההמשך העניונים, זה הקשר העניונים, למה צריכים להביא את שתי המשיחים. על זה אנחנו מחכים. בזה גופה גם כן, יש פה כל הפסוקים שהרמב"ם מביא. למה הוא מביא את כל הפסוקים? יש פה ארבע עניינים. פסוק הראשון מדבר על מלך המשיח עצמו, דרך קרחוב מיעקב. הפסוק השני מדבר על הפעולה של משיח על בני ישראל. אחרי זה הפסוק השלישי, מדבר על הפעולה שלו, על אומי סאילום, איך שהוא ישלוט על אומי סאילום. הפוסק הרביעי זה מדבר שאומי סאילום יכירו בקודש ברוך הוא. זה ארבע עניינים, כי הארבע עניינים זה הארבע פעולות, ארבע עניינים כלולים בגדרי המשיח על פי ניגלה, על פי הלוכה. כמו שהרמב״ם עצמו ממשיך הלאה, שיש את המלך המשיח עצמו, החלק ההלכתי במלך המשיח, מי הוא מלך המשיח? יוקום איש מבייס דוד, איגה בתאירי כדוד דוד. זה בנגיע למלך המשיח עצמו. אחרי זה יש את מלך המשיח, איך שהוא פועל על בני ישראל, יוקוף, כל ישראל הולכת בדרכי התירה והמצווס, הפעולו על בני ישראל. אחרי זה יש איך שמשיח יפעל גם על אום ישראלו, שזה מה שהרמב״ם אומר, שילוך ימלוך מסבי וינצח, בדרך שליטה, ואחרי זה יש את הדבר הרביעי, שזה שיתקין נסועילום לעביד את השם, שגם הוא מסועילום יכירו בקודש ברוך הוא. ומכיוון שהארבע עניינים האלה, זה ארבע עניינים בגדר המשיח על פי הלוכה. כי זה הכל עניינים של שלימוס התורה והמצוות. כדי שיהיה שלימוס התורה והמצוות בזמן של ביאת המשיח, צריך שיהיה כל ארבע עניינים האלה. צריך שיהיה את האיש מבית דוד שהוא הגיע בתורה. צריך שיהיה מצב של בני ישראל, איך שהוא יוקוף בני ישראל וקביץ נתחי ישראל. צריך שיהיה עניין שלו בהשפעה על אומי סאילום גם כן. גם השליטה על אומי סאילום כדי שלא יהיה מלחמה, זה יהיה מנוחה. וגם זה שהוא אומי סאילום יכירו בקדוש ברוך הוא. כל זה השלימוס של משיח מצד גדרי התורה והמצוות. ולפי זה גם כמתורץ, למה הרמב"ם צריך לכתוב פה שמשיח לא יעשה מואבסים? כי אם כל העניין של משיח קשור דווקא עם מואבסים, איסס ומואבסים, אז אם ככה זה לא משיח נורמלי, זה לא העולם. זה אומר שכדי שכל העניין של משיח זה מואבסים, זה לשלול, לשבור את העולם, ביטול העולם. הרמב"ם רוצה להגיד אדרבה, הרמב"ם רוצה להגיד שהעניין של משיח זה גדר בעולם גופה. מכיוון שמשיח קשור עם שלימוס של תורה ומצוות, שלימוס התורה ומצוות זה לא לברוח מהעולם, לא לשבור את העולם, לא לעשות איסוס ומאיסים. העולם עצמו נבנה בשביל שיוכלו לקיים שם העניין של תורה ומצוות. לכן משיח לא צריך לעשות איסוס ומאיסים. וזה מה שהרמב"ם ממשיך, עיקר הדברים שהתורה, חוקיה ומשפטיה ניצחים לעילו. זה היסוד, זה הנקודה של השיחה הזאת, שיחה נפלאה פשוט על פי ניגלה, והרמב״ם מחרב ומסביר, ואז כל פרט ברמב״ם מובן, זה היסוד של הרמב״ם על פי הלוכן. זה השיחה עצמה. עכשיו יש בשיחה האורס, זה הכל הטכן של השיחה הפנים, יש כמה האורס בשיחה, האורס עצומות, האורס ארוכות, שכל האורס אפשר לתת שיעור על זה, אבל אנחנו קצרים קצת עם הזמן, רק אחד מהאורס זה אבות שהרב מביא, בקשר למה שהוא אומר, שזה מה שאני הגיע פשוט למייסה ופויר, שמה שהרבא הסביר בפנים השיחה, שלמה שהרמב״ם אומר שכל מי שאינו מאמין בו ימחק לביוסוי, אז הוא כופר לא רק בנביאים, הוא כופר גם במשה רבינו, אז אמרנו שבפנים השיחה הרבא מסביר מה עבוד פה,
זה ועוד בגדר שלימוס התורה והמצוות. מכיוון שמשיח עניין על פי הלכה זה שלימוס התורה והמצוות, אז אם אתה לא מאמין במשיח, אז חסר לך, אתה לא מחכה לשלימוס התורה והמצוות. אבל באורי הרב אומר שאפשר להגיד גם כן פשט, שהרמב״ם רוצה להגיד שהעניין של משיח, יש לזה את התקף לא רק של דברי נביאים, אלא גם תקף של דברי תורה. הרי יש בהלכה, יש מיילה, בתקף, באיסאמסוס, יא בתקף יש הבדל בין דברי נביאים לדברי תורה, וכמובן בכמה עניינים בהלכה. יא אז דברי תורה יש להם תקף יותר חזק בהלכה מאשר דברי נביאים. אז הרמב"ם רוצה להגיד כאן, להדגיש פה, שהאמונה במשיח זה עניין בגדרי התורה, זה לא רק ועוד בנביאים, זה ועוד בתורה, וממילא יש לזה גם כן את התקף של התורה, ומזה נובע כמה וכמה עניינים בהלכה שיהודי צריך לדעת. יא זה האור אחד. אחרי זה יש גם כן האורה מאוד חשובה בקשר למה אתה כמשיח זה אחד מהי"ג ליקרים. הרמב"ם מביא שיש עוד כמה הסברים בספרים למה הרמב"ם מנה את ביאס משיח בתור אחד מהי"ג ליקרים, אבל זה החידוש של הרמב"ם פה בהשיחה, שהסיבה למה משיח זה אחד מהי"ג ליקרים, מכיוון שמשיח זה השלימוס בקיום התורה והמצוות, ולכן זה עיקר בתורה ומצוות לחכות על משיח. מה שאין כן אדם לא מחכה משיח, זאת אומרת חסר לו בעיקר העניין, הוא לא מחכה שיבוא הזמן שיוכל לקיים תורה ומצוות בתכלס השלימוס. על כל פנים, עד כאן זה נקודה מהשיחה, מהדבר מלכוס הראשון.